זמן כנסת, שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. תוכנית עמוסה, היום מתקיימים הפריימריז בבית היהודי, יהיו איתנו שני המתמודדים לרשות הבית היהודי, גם חגית משה, גם ניר אורבך, נשאל את שניהם, נדבר איתם. נהיה גם עם חנן עמיור, שדבר איתנו על החשיפה אתמול לגבי בן כספית, נשאל את כל השאלות, נדון בעניין הזה, מה שפורסם בגלובס כמובן. וגם פיני פישלר ידבר איתנו על המינויים במשטרה. דברים מאוד מעניינים קורים בשינויים במשטרה לאחר מינויו של המפכ"ל החדש קובי שבתאי. שלום לגיל ביילין. שלום לך. מה העניינים? בסדר, יש איזו אווירה שקורים דברים, ופתאום נכון. נורא מריבות, וזה, ואנשים שכחו שהם פירקו הכל ואנחנו הולכים לעוד סיבוב. זה מוזר. המלחמות פתאום הם כאילו שעכשיו מתחילים. כן. אני חושב שאנשים נזכרו קצת מאוחר מדי. יש פה מגפה, וזה חשוב יותר מהכל המגפה, ובסופו של דבר אנחנו רואים אותם מתקוטטים, כן נעריך את הסגר, לא נעריך את הסגר. יש פה מגפה, וכש... נדבר בהמשך התוכנית על הדרכון הירוק, גם עליו יש משפטנים שמדברים. כן, זה מאוד מעניין, זה מאוד מעניין. אם באמת יש פה מקום לבלמים ואיזונים בדרכון הירוק, או שבאמת צריך... תשמע, אני לא אכניס אותך עכשיו לדיון של אתמול של היועץ המשפטי לממשלה, אבל גם העניין הזה, משפטנים שהפכו לאיזשהם שחקנים פוליטיים במשחק הזה, ואתמול מתראיין פה חבר הכנסת יזהר שי, הוא היה שר המדע והטכנולוגיה, ישב בקבינט הקורונה, ובמילים אחרות הוא אומר לנו דברים שסותרים לחלוטין את מה שאמר מנדלבליט אתמול לגבי השבים מחול, בדיקות קורונה. אז, כן, סיפור גדול עם זה. סיפור גדול, אבל אתה יודע, אבל, וואו, זה חיי אדם. זה חיי אדם, והדבר הכי עצוב זה לראות בדרך לפה שכל החנויות סגורות, אנשים יושבים בבית, לא יכולים לפתוח את החנות ולמכור. כן. עכשיו, גם אין הרבה אנשים ברחוב, כמה כבר היו יכולים למכור, ועדיין החלונות הסגורים האלה, הדלתות הנעולות האלה, המנעולים, סביב הידיות של החנויות, זה גומר אותי. אבל גילי, אתה מסתובב באזור גוש דן, מרכז הארץ, נכון? גם. זה, אוקיי. בוא, תל אביב, כאילו, את הילד אולי... תל אביב סגורה. תל אביב סגורה. אני רואה את הטיילת, אני רואה את החופים. זה משהו אחר. זה לא סגר מוחלט. זה לא ביזנס. כן, נכון. לא חי מזה, אף אחד לא חי מזה. דיזינגוף, בן יהודה, אם את רוצה ללכת איתי להארדקור של תל אביב, הכל סגור, אי רפאים, זה מפחיד. כן. כן, טוב, בוא נגיד שלום לאבי רבינה. שלום. מה העניינים? בסדר, אתם מדברים פה... קול חי, נגיד רדיו קול חי. כן, להרבה פוליטיקה ועניינים משפטיים, אני חושב שהעניין המרכזי זה כמובן, כמו שאמרת, מגפה. רק בציבור שלנו אני יודע על 10 נשים בהיריון במצב קשה בבית החולים, לאחר שנדבקו בקורונה, וצריך פה איזושהי נורה אדומה, ולזוק את הזעקה הזאת בכל גדול, בכל אולפן, בכל פתיחת מהדורה, אולי ככה מישהו יתעורר על עצמו. קודם כל, בגל השני הייתה תקופה שכל יום ראיינתי משפחה, שבן המשפחה נפגע מקורונה, אנחנו צריכים לשוב לעשות את זה, כי משהו פה לא מתחבר בהבנה, אנחנו כאילו, תראה, גם אמרתי שבימים האחרונים מסביבי אני מכירה המון נדבקים, פתאום זה נהיה, באמת, אתה יודע, לפני שבועיים פוליטיקאים דיברו על זה, אבל לא הרגשנו את זה ממש עלינו, מה שנקרא, פתאום בימים האחרונים זה נהיה ממש התפרצות. ודבר נוסף, יש פה משחק חדש עם המוטציות. זהו, א', טבע האדם לשכוח, טבע האדם גם להתרגל. אנחנו כבר נמצאים בסגר שלישי, ואין פה את הפחד, בכל המגזרים, אין את הפחד האמיתי שהיה כאן בסביבות חג הפסח, כולם היו בפחד, לכן לא משנה הסגר, כמה הוא יהיה סגר אמיתי, ברגע שהתושב עצמו, האזרח, לא מפחד, אז זה עדיין פייק סגר, כי יוצאים ומבלים, וזה לא נראה אותו דבר. וכן, המוטציה, אני חושב שהיא זו שכרגע גורמת לכך שגם בממשלה עצמה, הם פשוט עובדי עצות בנוגע למוטציה, היא משתוללת בכל המגזרים, בפרט במגזר החרדי. כן. אין הרבה מה לעשות נגד. אתה יודע, יש המון טענות, אני שומעת בימים האחרונים, נגד ראש הממשלה, חרדים מנהלים פה את המדינה, הרב קניאסקי מנהל את המדינה, נתניהו נלחץ לחץ של חרדים. איך מתייחסים לזה בחברה החרדית? תשמעי, ברמה הפוליטית אני יכול לענות באותה מטבע לשון. האם בני גנץ, כשממשלה שלמה נכנעה לדרישתו לאפשר הפגנות, כשגורמי מקצוע אומרים שבסוף זה מדבק ויש שם מסיבות קורונה, נגיד, הנה, מדינה שלמה נכנעה לבני גנץ עם מספר המנדטים המועד שלו בסקרים בכלל, 4-5 מנדטים, זה אותו דבר. הרב קניאבסקי מסביבו קרוב למיליון איש, יש לו את העמדות שלו, את העקרונות שלו, את האידיאולוגיה שלה, הוא עקבי בזה עד הסוף, אגב, מתחילת הסגר, והוא לא מסכן חיים. גם אלו שכן פתחו היום, הם לא קשורים לרב קניאבסקי, השאר זה פתחו על פי הנחיות הממשלה, מוסדות חינוך מיוחד. אני לא רואה באמת שינוי דרמטי. יש פה הבדל גדול, כי אנחנו רואים בכל הנתונים של המפגינים, מאיפה שהם באים, אין תחלואה, כמעט אין תחלואה, אגב, אם מסתכלים על תל אביב, אפילו שזה בבלפור וזה, אין תחלואה. מצד שני, כמו שאתה פתחת את הדברים בבשורה העצובה הזאת,
אנחנו כן רואים את התחלואה בחלק מהמשרים. אני חושב שצריך לומר פשוט מאוד. מצד אחד, זה לא חוכמה כל פעם לבוא לאולפנים, אני אומר את זה גם לעצמי, לבוא לאולפנים ולומר, טוב, מסיתים נגד המגזר החרדי, ותירוצים יש מלא, ואנחנו משפחות צפופות, ושוב ליברמן ושוב האנטישמיות, לא, אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש פנימה, כשיש הרוגים מימין ומשמאל, נשים צעירות שנקברות לא עלינו, אחת אחרה, שנייה, אנשים צעירים, זה לא הזמן להתחיל לחפש תירוצים, קודם כל לעשות חשבון נפש פנימי. אבל אתה מאשים את הציבור. את הציבור, אותנו. אני חושב שזה לא הציבור. זאת אומרת, ברגע שהייתה אכיפה, אגב, בסגר הראשון באמת הייתה אכיפה, אצלי בשכונה, שכונה קטנה, כל הזמן הסתובבה ניידת. הייתה אכיפה, אנשים הסתכלו על זה אחרת, וחוץ מזה שיש את ראשי הציבור. אם אני רוצה לומר, השטות הזאת, כאילו אין אכיפה במגזר החרדי, זה שטויות. אני לא אמרתי במגזר, באיזשהו מגזר, אין אכיפה גם במגזר החילוני, בכלל. זה מה שקורה. הציבור עצמו דורש, אומר, בואו, תאכפו, רוב הציבור החרדי, הציבור החרדי מונה מיליון נפש, בסך הכל נפתחו 10, 15, 20 תלמודי תורה שנמנים על הפלגים הקיצוניים. בואו, תאכפו אותם, תעשו שם סדר, וכולנו נרוויח מזה. צריכה להיות אכיפה גדולה בכל המגזרים, אבל בית, מה שאני כן רואה, וזה דווקא כן במגזר החרדי יותר, זה שיש אחריות למקבלי החלטות שם. יש אחריות מעבר לזה. אני רוצה לומר מילה, אתמול הייתה חתונה של כמה, 300-400 איש של חסידות... ראינו את התמונות, כן. כן, חסידות זניחה מהמגזר החרדי, זה מצחיק כל פעם שיש איזושהי חתונה של 300 איש, הכותרות הראשיות הופכות למגזר החרדי, מפרת ההנחיות, ובסוף, גם השר דרי, באמת, הראה אחריות, זה לא המגזר שלו, החסידים שם הם לא המצביעים שלו. יושב ראש הסלח הוציא הודעה נגד אותה חתונה, שפיכות דמים, גם ראש הממשלה, אגב, בישיבת הממשלה מוקדם יותר, מוציא הודעה חריפה נגד אותה חתונה של חסידות בבני ברק, וגם יושב ראש דגל התורה גפני, כלומר, גם נציגי הציבור הרשמיים, יהדות התורה וממשס, לא מתעלמים ממה שהם רואים. יש כאן שפיכות דמים מול העיניים. ודבר נוסף, זה לא מצדיק שעשרות זוגות עושים חתונה עם 3, 4, 5, 10 אנשים, לבוא ולעשות חתונה 300-400 איש, בגלל שיש לך את האפשרות. אני רוצה להגיד משהו מאוד עצוב בעניין הזה. יש שני אנשים, אחד רם שפע, והוא דוגמה, גם ששה ביטון מבחינתי, כל להקת הכל סבבה. זה אנשים בעלי תפקיד. הרב קניבסקי, הוא לא בתפקיד, זה נכון. אבל יש לו את האנשים יש שלו. יש לו השפעה. יש לו השפעה עצומה. בוודאי. בוודאי. בוודאי יש לו השפעה עצומה וכו', אבל אני רואה את כל הטענות כלפיו, למה נתניהו התקשר אליו וכו' וכו'. יש פה אנשים נבחרי ציבור בתפקיד, שלקחו את ההחלטה, יש להם סמכות בלי אחריות, כי את האחריות הם לא ייקחו. ברגע שיקרה חלילה, אנחנו רואים מה קורה עכשיו עם הגל הזה, הם נעלמים. ואנחנו מבינים שגם ההשפעה של הידיוד, פתיחת הידיוד, הייתה לזה השפעה ענקית, ויש פה עוד אדם שקוראים לו מנדלבליט, ושמנדלבליט, ואתמול הם ניסו לעשות כל מיני הסברים והתפתלויות, כשמנדלבליט אומר שיש בעיה משפטית עם הבדיקה של החוזרים מחול, אזרחי מדינת ישראל, ובעצם זה נגרר ונגרר ונגרר, וכל מיני החלטות כמו שהוא במשך שבועות, מנדלבליט במשך שבועות לא כתב חוות דעת על עניין ההפגנות, הוא פשוט נמנע מזה, שבועות עד שהוא כתב. וסגר לילי, שמנדלבליט אמר, זה לא חוקתי לעשות סגר לילי, כל האמירות האלה, זה סמכות בלי אחריות, למה? כי כשיש תלונה, באים לנתניהו, באים לשרים, באים זה, אוקיי, בסדר. ובתוך כל זה אני גם אומרת, בסוף מי שמקבל את ההחלטה צריך לקבל את ההחלטה עם מנדלבליט, בלי מנדלבליט. אבל יש פה אנשים שמשפיעים הרבה יותר מהרב קניבסקי, ואני לא רואה את המתקפות בתקשורת נגד האנשים האלה. כולל אותם חברי כנסת, להקת הכל סבבה, גם בתקשורת, אנשים שאמרו, אולי לא הייתה פה קורונה. אגב, יותר מזה, את הזכרת את הרב קניבסקי שמדבר עם נתניהו. מה, צריך להזכיר לאותם תוקפים משמאל בעיקר את התמונות של אהוד ברק יושב עם הרב עובדיה בכל תקופה על דברים שעמדו בצומת החיים המרכזית, את שמעון פרס עם הרב עובדיה. הרב קניבסקי הוא הרב עובדיה של 2021, כן? ונתניהו כן. מייצא איתו את הדברים. טוב, מצינו את העניין הזה, כולנו מסכימים שצריך לאכוף בכל המגזרים ואין פה בכלל שאלה. בוא נדבר על גדעון סער, שאגב יהיה פה בהמשך היום, יהיה פה בתוכנית שאחר ראינו עם ליטל שמש, התראיין, אתמול הוא אומר בראיון ב-12, אנחנו בחוסר יציבות בגלל אדם אחד מטורף. תשמע, אני ראיתי את זה והשתוממתי, הוא אומר את זה כלאחר יד אגב, ובמשך כמה שנים הוא אומר, מנהל פה את ה... במשך שנתיים הוא אמר, מנהל פה אדם מטורף את הספינה הזו, מעניין אם המטורף הזה, אתה ישבת כתף אל כתף, שיבחת את אותו מטורף, כאילו, מה הסוויץ' שקרה פה? יש דברים...
שהם אפילו לא ברמה הפוליטית, במשחק הפוליטי הזה, בהתנצחויות הפוליטיות, גם את זה לא אומרים, בשביל ההגינות, וזה ראוי, אני אקרא את הדברים שהוא כתב לאחר מכן בטוויטר, למען הסר ספק, ברעיון שקיימתי בחדשות 12, התייחסתי למצב המטורף של חוסר רציבות, שבו ישראל נאלצת לקיים מערכת בחירות רביעית תוך שנתיים, הכל בגלל אדם אחד נתניהו, כאמור, המילה התייחסה למצב ולא לאדם, זה מזכיר לי את גנץ, שאמר, הוא שונא אנשים, התכוונתי באופן חיובי, זה מה שזה הזכיר לי. זאת התגובה שלו באמת, זאת אומרת, הוא אומר שהוא לא התכוון לזה, אני לא יודע, אני לא אוהב את דרך הביטוי הזאת, אני לא אוהב את האלימות הזאת. זה שהוא ישב איתו, אגב, דברים קורים, גם אנשים משתנים, ואגב, נתניהו של 2020 או של 2021, הוא לא נתניהו של כמה שנים לפני אפילו, אני לא מדבר איתך על הקדנציה הראשונה שלו. אנשים משתנים, דברים קורים, זה אחת הסיבות שבן אדם צריך אחרי שתי קדנציות ללכת הביתה. אגב, זו אמירה של עופר כסיף יותר מתאים לה להגיד על בן אדם שהוא מטורף עדיין על נתניהו. בוא נדבר גם על סער והחרדים, יש שם גם מתקפה. כן, גדעון סער מצד אחד צריך לזכור, הוא יותר מקורב לחרדים מנתניהו, הרבה יותר. הוא באמת? בא, כן, הוא בא לבית הרב קניבסקי שנים, גם כשהוא לא היה במערכת הפוליטית, בכל ערב חג הוא נכנס לבית של הרב, באמת מכבד את החרדים. הוא שומר שבת, הוא שומר מסורת, הוא הציר על זה כמה וכמה פעמים, ועכשיו הוא קצת הפך את אורו. בימים האחרונים אני שומע אותו ברעיונות לתקשורת הכללית, פתאום לא יהיה כפייה, לא תהיה כפייה דתית, זה בסדר לומר, אבל חוק המרכולים שאתה בעצמך חוקקת ממניעים דתיים, אתה אומר כרגע שכל רשות תוכל להפעיל את חוק המרכולים. הוא מתנער ממנו, והבוקר... גם בידיעות וגם ב-12. הבוקר מתקפה חריפה בעיתון המודיע של הסיעה המרכזית של חסידות גור, בהוראה ישירה של האדמו"ר מגור נגד גדעון סער, ששינה את אורו למניעים פוליטיים, כך נאמר שם באותה ידיעה. מעבר לכך, התמיכה של גדעון סער ביאיר לפיד, שאומר... אני מסוגל לשבת עם יאיר לפיד, אומרים כן. בעיתון המודיע, תבחר. עם המשותפת. יאיר לפיד יציר כמובן שישה משותפת. כן, לפיד זה סוג של דלת מסתובבת. מה זה משותפת? ביבי לוקח חלק מהמשותפת, אז זה כבר... הוא לא יושב איתם. זה לא משותפת. אני אתווכח איתך על זה בכיף אחר כך, אבל הוא לא יושב איתם. הוא עבר מסר מליצמן לגדעון סער, זה או לפיד או אנחנו. אנחנו לא נשב עם לפיד, גם אם זה ממשלה בראשותך. כן, טוב, עוד דבר מעניין. דרי בשבוע שעבר אמר, נתניהו חייב אריה חזק. אני אביא את בנט וסער נחזיר אותם לגוש הימין, לממשלת ימין. גדעון סער מיד שלל את הדבר הזה, אמר שלא. בנט אתמול מתראיין בגלץ, ואומר, למה אני צריך להתייחס לדרי לכל שטות של כל פוליטיקאי? אותו בנט שאמר בשבוע שעבר בראיון, מדינה חרדית בתוך מדינה. זאת אומרת, גם בגזרה של בנט, ואגב, זה לא פעם ראשונה, כבר בשבועות האחרונים יש שם איזשהו שינוי מגמה. כן, גם בנט סוג של חתך ברגע שאתה מתמודד לרשות הממשלה, כנראה אתה צריך לרצות עוד כמה מגזרים. המריבה הראשונה שלו כמובן היא מול סמוטריץ' בנושא הזה, שטוען שבנט ויתר על הערכים, ומציאות היא שאומר, אני רוצה מפלגה חילונית, ימנית ודתית. זה לא הולך ביחד. תחליט, אם אתה ערכים, אז עד הסוף ערכים, זה לא יכול להיות שאתה פונה לקהל החילוני. אגב, סמוטריץ' מנצל את האמירה הזו עד הסוף. אני לא חושב שיש פה גט קריטות לחרדים, בסוף אנחנו במערכת פוליטית, אמירה פה, אמירה שם, אבל זה ודאי לא יצטייר בעין יפה, המתקפה של בנט, על ראשי המפלגות החרדיות, נתניהו נכנע לסחטנים החרדים, זה אומרות שאנחנו רגילים לשמוע מליברמן, פתאום בנט, לא סתם ליברמן אגב, יושב באופירה וברקו בסוף השבוע, ומשבח את בנט על זה שהוא הצטרף אליי לתקוף את החרדים. כמעט פרודי. כן, גיל, נשמע משהו על הפריימריז בעבודה? על הפריימריז בעבודה, אני חי את זה מאוד מקרוב. כן, טוב, אז קודם כל אתה מתמודד, מרב מיכאלי מתמודדת. נכון. ו... ואהוד ברק הודיע אתמול שהוא לא נכנס למשחק הזה. האמת שזה היה די צפוי, כי אני לא רואה את אהוד ברק שמאוד אוהב שעולים אליו לרגל, ואפילו כן. ככה קצת לדעתי מתדלק את זה. הוא לא היה מגיע לפריימריז, הוא רוצה שיחכו לו עם שטיח אדום. ואגב, אני חושב בשביל המפלגה שהיא צריכה מישהו שיבוא לעבוד. זאת אומרת, אהוד ברק לא היה בא עכשיו בשביל להחיות את המפלגה ואת הסניפים ולהביא את המצביעים הנוטשים ולהביא קהלים חדשים. אהוד ברק, אם היה מגיע, הוא היה מגיע בשביל להיות שר ביטחון. כן. היום המאבק במפלגת העבודה הוא לשרוד ולהכין את המפלגה לקדנציה הבאה. איציק שמולי? איציק שמולי מחכה. איציק שמולי בעצמו, מתי כנראה... מתי הוא יכול להגיש מעמדות בפעם האחרונה, מועד האחרון? כנראה שזה ביום חמישי, הקדימו את זה היום ליום חמישי, זה היה עד יום שישי בשתיים. Okay. יש לזה איזושהי סיבה, זה לא סתם, okay. לא סתם מקדימים. איציק שמולי לדעתי עדיין לא יודע מה הוא הולך לעשות, הוא עושה כל הזמן סקרים, רואים את טביעת האצבע בסקרים שהוא עושה, אני גם בקשר עם האנשים שלו. אני מאוד מעריך אותו, אני חושב ש...
הוא לא צריך לעשות עוד פעם פריימריז במפלגת העבודה. אני חושב שכועסים עליו מאוד, הקהל שלו כועס עליו מאוד, ואני חושב שיהיה לו נכון מעניין. מאוד להתחבר טוב, לגוף אני... אחר, ואחר כך לחזור. אנחנו נמשיך לדבר על זה בהמשך. גם אנחנו, אני אומרת שיש אולי תחושה שאחוז ההצבעה יהיה מאוד נמוך, 40 אלף מתפקדים, אבל אנחנו לא יודעים כמה יצביעו. יקי יוסי את יוסי, ונתניהו גורף את המנדטים בינתיים, כולם מתפצלים, מתחככים. טוב, אבל אל תתחיל איתי עכשיו זה, כי אנחנו עוברים לחגית משה, ואני רוצה שתישאר פה. אבי, תישאר איתנו, תקשיב לדברים. חגית משה מתמודדת לבית היהודי, שלום. חגית משה, שלום. קודם כל, מה מתרגשת מהיום? האמת שכן. האמת שזו חגיגה, וזה מרגש. כן? מתי נסגרים הקלפיות? הקלפיות ייסגרו ב-20:00 בערב. אני מעריכה שעד סוף הלילה אנחנו נדע מה התוצאות. כן. טוב, ומה לפי הבדיקות שלכם, לאן זה הולך? קשה לדעת. קשה לדעת, הרגשה היא טובה. אני חושבת שאנשים מבינים שזאת הזדמנות לעשות שינוי ולהביא את הציונות הדתית למקום חדש, מקום שנכון לה, ואני מחכה לראות מה התוצאות. אנשים באמת מתגייסים, יש תחושה מאוד מאוד טובה, הרבה מאוד תמיכה, גם של רבנים, גם של אנשי ציבור, גם של ותיקים, וזה מחמם את הלב, אבל בוא נראה לראות מה יהיו התוצאות. חגית, יש האשמות כלפייך שאנשים מסייעים לך מבחוץ, מנסים להתערב בפריימריז האלה, מה את עונה להם? אני אומרת שזה קשקוש בלבוש, יש הרבה מאוד אנשים שתומכים, ובאמת הביעו עמדה, אנשים שמכירים אותי, מכירים את דרכי, אני מאוד ותיקה בבית היהודי, תמיד הייתי בבית היהודי, ובאמת אני מקבלת תמיכה מקיר לקיר, גם של זבורון אורלב, ותיק המפלגה שמכיר אותי, גם של חברי מרכז ותיקים, של רבנים, של שבת ראש אמונה שלנו, תמיכה באמת מקצה לקצה, כי כולנו מבינים שאנחנו הולכים לקראת משהו חדש, ועם הרבה מאוד תקווה. ומה ביום שאחרי, אם את היום זוכה בפריימריז, מה ביום שאחרי? חבירות, שיתופי פעולה? לגמרי. החבירה היא תהיה חבירה לצורך איחוי של כל הציונות הדתית למפלגה משמעותית אחת, לכוח פוליטי אחד משמעותי, כדי שנוכל לבוא לידי ביטוי. למי, חגית? למי? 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 ברור שהכל זה לטובת המחנה. למי? הדבר הראשון שאני אעשה זה להרים טלפון לבצלאל סמוטריץ' ולהגיד לו בואו נעשה איחוד, בעצם איחוי של השותפה הפוליטית שלנו, השותפה הטבעית שלנו, כי בעצם אין הבדל בינינו וכולנו יחד באותה מפלג, באותה אידיאולוגיה. אנחנו רוצים לעשות טוב למדינת ישראל ורוצים לעשות טוב לציבור הציוני דתי המאוד מגוון שלנו, ואנחנו חייבים לתת לכולם את המענה תחת מפלגה אחת, ולכן זאת תהיה החבירה והאיחוי. לגבי ריצה משותפת וחיבורים לצורך בחירות, גם זה יעשה, תהיה גם שיחת טלפון לבצלאל לנפתלי בנט, כדי לבדוק ולשקול אפשרות של חיבורים לצורך בחירות עם ימינה, אבל זה לא איחוי, צריך לעשות, להבין שיש כאן הבדל מהותי. מה, נפתלי בנט לא מייצג את הציונות הדתית? לבין יציאה לשם בחירות. נפתלי בנט לא מייצג את הציונות הדתית? נפתלי בנט אמר את זה בקולו, אמר את זה ביושרה ציבורית מאוד גדולה מבחינתי, הוא אמר, אני לא מייצג את הציונות הדתית, אני לא מפלגה דתית, ציונית דתית, אני רוצה מפלגה כללית של דתיים וחילונים וערבים ויהודים וכולם ביחד. פניו למקום אחר, אנחנו מתכנסים פנימה, אנחנו רוצים להביא את כולם הביתה חזרה לדבר מאוד מאוד חשוב וגדול, וזה גם מה שהציבור הציוני דתי דורש מכאן, והיה מאוד מאוד רוצה שנביא. חגית, אתם יודעים כמה הצביעו עד עכשיו? יש לכם את הנתון הזה? לא, אני כאן בבאר שבע, את פוגשת אותי בית הספר היסודי שלי בבאר שבע, כאן ביוסף קארו, הסתובבתי כאן במסדרונות, אני רואה כמה זה שונה, אני התבגרתי כנראה, וזה מדהים, זה מרגש להיות כאן בבית, וגם מכאן אני קוראת לכולם לחזור הביתה, כולם להחזיר הביתה. חגית, למפלגה שלנו. אני אשמח שתישארי להזין לדברים, כי ניר אורבך עכשיו מצטרף אלינו גם ונשוחח איתו. שלום ניר אורבך, מתמודד לבית היהודי כמובן. שלום יערה. כן ניר, אז איך התחושה לגבי היום? קודם כל באמת זה יום חד, המפלגה הדתית לאומית, הבית היהודי, אחת המפלגות הבודדות שמקיימות תהליך בחירה דמוקרטי,
אני יכול להתקן גם אותך וגם את חגית, אנחנו שני המתמודדים מקבלים דיווחים שוטפים מחברת המחשוב שמעדכנת את התוכנה מעת לעת. יש כבר 130% הצבעה, שזה אחוז הצבעה מאוד גבוה יחסית לשעה הזו. זה אומר שהמפלגה שלנו חיה, תוססת, קיימת, השטח אומרת שלו. אני חושב שראינו מה קורה בשבועיים האחרונים, הפכנו להיות חזרה שחקנים במגרש הפוליטי. אנחנו מהווים שוב את לשון המוזניים בפוליטיקה הציונית דתית הפנימית, וגם יש לזה משמעות ציבוריות מרחיקות לכת לפוליטיקה הישראלית בכלל. טוב, ומה המהלך הבא אם אתה זוכה הערב בפריימריז? חיבורים, ייחודים? בימים האחרונים אני אומר את זה כל הזמן, אני חוזר על זה גם הערב, לחשב אחר, ועוד כמה שעות, אני מתכוון לקרוא גם לנפתלי בנט וגם לבצלאל סמוטריץ', בואו, כל אחד מהמקום שלו, אני מאוד מאוד מייצר על כך שהם התרחקו בחודש האחרון, היה ביניהם שיתוף פעולה מאוד מוצלח בשנים האחרונות, אין שום סיבה שזה לא יחזור. אני מבחינתי מכנס שולחן של שלושתנו יושבים עד שיצא עד שען הבא כדי לייצר רשימה אחת מגוונת, טובה ומאוחדת לטובת הציונות הדתית. ניר, בנט, אני שואלת את אותה שאלה שאלתי את חגית, בנט מייצג את הציונות הדתית לדעתך? אני פשוט נזכרת בהתבטאויות שלו רק בימים האחרונים. אני לא מגזרי, אני מפלגה כללית וכהנה וכהנה. אני באתי עם בנט לבית היהודי ב-2013, כשהמפלגה הדתית לאומית אז הייתה במצב מאוד קשה, מאוד דומה להיום. היו 12 מנדטים, הבאנו אותם ביחד. אני חושב שיש ציונות דתית מאוד גדולה אצל נפתלי בנט בימין החדש, יש ציונות דתית אצל בצלאל סמוטריץ' באיחוד הלאומי, ויש ציבור ציוני מאוד מאוד גדול ומשמעותי בתוך הבית היהודי שמחכה לראות מה היו המהלכים שלנו, כדי שנוכל להתקדם. אני חייבת להגיד לך שאני בימים האחרונים, באמת כמעט כל אדם שאני מדברת איתו בזירה הפוליטית וגם באזור הבית היהודי אומרים לי, ניר הולך עם בנט. הסיפור הזה ידוע וברור, ניר הולך עם בנט. ניר הלך עם בנט שנים ארוכות. ניר, לפני שנתיים, כשבנט ואילת עזבו את הבית היהודי, ניר נשאר בבית היהודי, ויחד עם חברים רבים אחרים, הציל את הבית היהודי. אני מתכוון, הייתי גם שנים ארוכות שותף של בצלאל, אנחנו ידידים, אמנם בחודשים האחרונים אין בינינו קשר מטבע הדברים בגלל הפוליטיקה, אבל הקשר הזה יתחדש בעזרת השם יד כשאבחר. אני, כמו שאמרתי, מתכוון ללכת יחד עם כולם, אנחנו ביחסים טובים, אין שום סיבה, והציבור גם לא יקבל את זה, שלא נלך ברשימה אחת משותפת. אני לא מתכוון לאפשר ריצה בשני ראשים. אני חושב שהציבור שלנו צמא לאיחוד, אתם יודעים, מוטציית הפיצולים, היא כבר באמת באמת, חייבים למצוא לה חיסון, כן. והחיסון זה איחוד. טוב, הדברים ברורים, כל... אני עוד הרע, אחת הרע אגב, בצלאל עצמו, בקמפיין מאוד מאוד מוצלח, במערכות, בסיבובים הקודמים, אמר, מתאחדים עכשיו, ומתווכחים אחר כך, אני חושב שזו היא הסיסמה שכולנו צריכים... טוב, בוא נסתכל לימים האחרונים, יש מתקפות הדדיות, גם של בנט כלפי סמוטריץ' דיבר על הקצנה במפלגה שלו, גם של סמוטריץ' כלפי בנט, כל אחד מושך לכיוון שלו, יש מתקפות הדדיות, זה לא, זה כבר לא מה שהיה בעבר. אני חושב שמבחינתנו, שוב, בעבר הם התנהלו יפה מאוד ביחד, אני לא יודע מה עבר ביניהם בחודש האחרון, אני לא יודע אם זה רק לצורכי מסע ומתן או שזה באמת איזשהו משהו מהותי יותר. אני מקווה שהקרע הזה עדיין ניתן לאיחוי. בפוליטיקה הישראלית בשנתיים האחרונות ראינו שהכל אפשרי, בטח אם זה ריב בתוך המשפחה. טוב, שאלה אחרונה, חגית, משה, שוחחתי איתה עכשיו, יש כל מיני אמירות למעורבות של אנשים חיצוניים, דיברו גם על נתניהו שמתערב, דיברו על עוד כל מיני אנשים ספציפיים שמתערבים בפריימריז האלה, מה אתה אומר על כך? אז העובדות מדברות בעין עצמם, אני אגב מאוד שמח שראש הממשלה... רגע, תסביר לי את המשפט הזה, העובדות, כלומר מבחינתך זה ודאי? כן, זה ודאי לא רק מבחינתי, אפשר... גם העובדות? תרדו קצת, תכנסו לתוך הבית היהודי באמת, ותבין... חגית, אני מיד חוזרת אלייך, חגית, אני חוזרת אלייך, ירן, אני לא מתכוון... אתה לא באימות, אני מדברת איתך, אני מיד חוזרת לחגית שתתייחס, כן. חגית, ואני כמה שהמערכת הזאת היא מערכת מורכבת, אנחנו יודעים לשמוע על יחסי ידידות, ואני מאוד מכבד ומעריך אותה, אני לא חושב עכשיו שהאימות הוא נכון, כל אחד מייצג איזושהי דרך. אני רק אומר, אם ראש הממשלה מצא לעצמו זמן בתקופה כל כך מורכבת של מלחמה בקורונה, ושל הסכמי שלום אזורים, הסכמי אברהם, מצא צורך להתערב בנושא זהות מי שיעמוד בראש הבית היהודי, זה אומר שהמפלגה שלנו חזרה להיות טוב. מעניינת, חזרה להיות משמעות. אני שואלת את אותה שאלה לגביך, אני שומעת על אנשים מימינה שמתערבים לטובתך?
בפריימריז של הבית היהודי? אני אפשר לשאול אותם. אני מבחינתי עובר חבר, חבר, חברה, חברה. אז אתה לא מכחיש את הדבר הזה, ניר. אני לא מכחיש ולא מאשר. אני לא מתעסק בזה. טוב. אני לא מתעסק בזה, אני מתעסק בעבודה מול חברי המרכז. אני לא הלכתי לפגישות עם אף פוליטיקאי ממפלגה אחרת בתקופה הזו. אני נמצא בתוך הבית פנימה, עובד עם החברים והחברות. אגב, אני עובד איתם כבר שנים ארוכות, ואני מעריך שאני ממשיך לעבוד עוד שנים ארוכות ביחד. המפלגה הדתית-לאומית זו מפלגה, צריך לזכור את זה, זו מפלגה שמייצגת טוב. מעל 100 חברי מועצות, המון המון סגני ראשי ערים, מוסדות וארגונים, וכמובן את הציבור הנפלא שלנו. ניר אורבך, בהצלחה היום, ותודה רבה. חגית משה, התייחסות שלך לדברים וניפרד, נאחל בהצלחה? כן. אני חושבת שאנחנו הולכים היום לבחור באמת מה דרכה של הציונות הדתית, ולכן הבחירות האלה כל כך משמעותיות. אני חושבת שמחכים לתוצאות, רוצים לראות שאנחנו באמת הולכים בדרך חדשה ולא נוקטים בעצם באיזושהי בחירה של הישרדות ולחכות שבאמת בוא נתחיל, אלא ללכת להתפתחות למשהו חדש עם אופק, עם הרצון לעשות משהו שנכון. אבל חגית, לא, אבל תראי, שוחחנו על הכל. זה דבר אחד אחרון להגיד. כי הוא אמר שההתערבות לטובתך זה עובדה, אז אם את רוצה להתייחס לזה, כי כבר דיברנו על הכל. אני רוצה להגיד לך, תקשיבי, אני לא חושבת שיש התערבות. באמת לראש הממשלה יש הרבה דברים יותר חשובים מאשר הבחירות והפריימריז בבית היהודי, ובטח הבחירה בחגית משה. אני יודעת, מכירה את מקומי, אני חושבת שיש התגייסות, כן, יש התגייסות של ציבור רחב מאוד, שבעלי תפקידים, כל מי שהציונות הדתית בוערת בקרבו ורוצה לראות אותה במקום אחר, הם שותפים, הם כולם הביעו תמיכה. הרב דרוקמן בצורה חד משמעית עשה את זה אתמול בערב, רבנים נוספים. יש איזה, יש פרסום. הציונות הדתית כדי, זה לא התערבות בעיניי, זה באמת לשכנע את האנשים. חגית, יש פרסום של אמיר אטינגר שהתחייבת, שאולי יצרת לפעילים שאת תבקשי מבנט את המקום הרביעי, את מאשרת, מכחישה? לא, אני אמרתי שבנט מתייחס לציונות הדתית ולבית היהודי כדבר מובן מאליו. בנט רוצה אותנו קטנים, חלשים, בתוך ימינה, הוא לא רוצה אותנו כמפלגה חזקה עם עמוד שדרה. Okay. זה מה שאמרתי. בנט בסבב הזה ביקש שהבית היהודי יחליף ליושב ראש שלו. טוב. הרב רפי פרץ החליט שהוא עוזב את הבית היהודי מכיוון שזאת הייתה הדרישה של נפתלי בנט, בואו לא נשכח את זה. טוב, הדברים ברורים. גם שכחנו שנפתלי בנט החליט באופן חד צדדי לעזוב את הבית היהודי בזמן קריטי, בסבב הראשון, ומי שהלך להביא את ימינה, בעצם את נפתלי בנט חזרה, זו הייתי, אני ביקשתי מהיית לחזור חזרה ולהתמודד ולהיות שותפים יחד טוב. במהלך הגדול בסבב השני כשהם לא עברו את אחוז החסימה. ולכן אני אומרת, כרגע יש לנו דרך חדשה, אנחנו צריכים להתכנס פנימה ולקרוא לכולם לבוא הביתה, לא במקומות שעוד נציג של ציונות דתית בתוך הרשימה של נפתלי. חגית משה. אלא לנתת את המקום הראוי לבית היהודי. אמרת את הדברים, הדברים ברורים, נאחל לך המון המון בהצלחה מחר, סליחה היום, ונשמע את הבשורות, בהצלחה גדולה. תודה לך שהיית איתנו. תודה רבה. אגב, אבי, כן, משפט כל אחד, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. לא, לא, לא משפט, לא, לא רוצה להתערב בבחירות שם, כן. שהן עוד קורות, אבל אנחנו רואים שעוד חצי שעה ביר קארה עושה מסיבת עיתונאים שהוא מצטרף לבנט. אופה, זה כן. מעניין. תודה על העדכון, גיל, אני עוד כן, לא הספקתי. כן, הוא מצטרף לבנט, ובינתיים את רואה שניר אורבך כאילו הולך בין הטיפות, אבל זה פשוט מאוד. ניר אורבך מנצח, זה אומר תמיכה בבנט, חגית משה מנצחת, זאת אומרת, תמיכה בסמוטריץ' ונתניהו מאושר, והוא עושה הרבה בימים האחרונים בשביל שחגית משה תנצח בפריימרי. זאת אומרת, עוד מנדט וחצי לסמוטריץ' שהוא ודאי עובר את אחוז החסימה, ולנתניהו יש ככל הנראה 61 מנדטים. לא רק זה, לימינה לא, הם לא יוכלו ימינה להגיד, יש לנו את הציונות הדתית, הבית היהודי, וזה... זה, הם זה לא ציונות דתית, בנט עצמו הודע שהוא השתנה זה, כבר. לא, כן, אבל ברגע שהבית היהודי טוב, הוא אומר, לי יש את הציונות הדתית, חלק ממנה לפחות, ואם לא, בקיצור, הוא נכנס לבעיה גדולה, בנט, בעניין הזה. אלחייני לא רץ עם בנט, שזה מוזר, הוא בחר בגדעון סער, כן. מוזר, מחוזר. ראש מועצת יש על השעבר, כאילו בנט לא מצליח להביא את השחקנים הגדולים, מביא בסוף את אביר קארה, אני לא מסצל בביר קארה, אבל הוא לא... הוא לא... זה לא מספיק, אותם חבר'ה... אולי זה בחירה למרכז, אולי זה בכוונה. תקשיבי, אותם חבר'ה שהיו בטוחים שהצטרפו לנפתלי בנט, כמו דני דיין, שנעים בין החילוניות לדתיות, ימנים חזקים, ליקודניקים, בסוף הולכים לגדעון סער, אני חושב שזה מפלה לבנט. הוא צריך להביא שחקן חיזוק ממש מרכזי בשביל שהבינו שהוא עשה פה איזשהו מהלך. והסיפור עם ברבש נפל
קלאמזיות פוליטית, ככה זה גם מרגיש. גם ברבש, הכל לפחות... הכל ההדלפות האלה וכל הזה... לפי מה שהוא אומר, הוא רחוק מאוד מזה, אתמול כן. הייתה עוד פגישה בינו לבין איילת שקד, בינתיים זה נשמע שזה לא יקרה. שדלפה תוך כדי פגישה! כי... מה קורה לכם? איך אתם מייצרים מסע ומתן לא בפוליטיקה? לא רק זה, גם, לא, אין פה עניין רק בדתי או דתי לייט, יש פה עניין במישהו רפואי, וברבש הוא בר ודאי סמכות, שחקן כן. חיזוק מאוד מרכזי, זה אבי לא יקרה רבינה, כנראה. אבי רבינה, תמיד כיף, כל חי, תודה רבה שהיית תודה איתנו, רבה. פרסומות, יש לנו עוד הרבה עניינים, מיד חוזרים. חזרנו, היה פה מעניין לפני הפרסומות, השערה בבית היהודי. לא, השערה בבית היהודי היא קריטית, אני אומרת את זה כל יום בשידור. היא קריטית מאוד למחנה הימין. היא קריטית מאוד למדינה, זה יכול להשפיע. זה ישפיע על כל מחנה הימין, אני מקווה שזה... ברגע שכל מנדט חשוב וקריטי, אז יש לזה השפעה גדולה. ומשום מה אין בזה עיסוק, כאילו, אני לא שומעת בזה עיסוק, אבל זה באמת הולך להיות משמעותי. זאת אומרת, אם חגית משה לוקחת, זה כנראה הצטרפות לבצלאל, ואז לנפתלי בנט למעשה יהיה נעדר מכל איזשהו בייס פוליטי מהציונות הדתית. תהיה לו את ימינה, זאת אומרת, את האנשים שלו מימינה וכו'. ואם ניר אורבך זה כנראה חוסם את ההצטרפות של בצלאל בסופו של דבר, כי ניר אורבך יהיה הבייס ציונות דתית שלו. אז... בנט פועל מוזר, בנט כן. כאילו כל הזמן פונה למרכז בשביל ההתנגחות עם שר. אני חושבת שבנט בלופ מבולבל, זה מה שאני נכון, חושבת. נכון, כן. נכון. חנן עמיור, עורך אתר ביקורת התקשורת פרספקטיבה. שלום. ומחבר הספר, סדנה להנדסת התודעה. ואתה יודע למה אני דבילית? למה? לא הבאתי לך לחתום לי על הספר. פעם הבאה שאני אבוא לפה, תביא איתך את הספר. בסדר, מה נשמע? בסדר גמור. טוב, נדבר על החשיפה של אבישי גרינצייג. נכון. בגלובס אתמול. בעצם, כל הסיפור הזה, אם הוא מפרסם על בן כספית, יש שם המון דברים מוזרים שעולים בסיפור, והרבה דברים שהם גם בגדר האתיקה העיתונאית, אבל הוא מוציא אותם החוצה, המעורבות שלו כמקור מידע בתיקי ראש הממשלה. זה מוקד אחד בסיפור. אני דווקא רואה את הסיפור, בתור מי שעוסק באתיקה של תקשורת, אני דווקא רואה את מוקד הסיפור בנקודה אחרת. בן כספית הלך, יזם בעצמו פגישה עם מקור עיתונאי, שכל פגישה עם מקור עיתונאי, אנחנו יודעים, חוסה תחת חיסיון עיתונאי, הקליט את המקור, ומיוזמתו הלך עם ההקלטה של המקור שלו, למשטרה, לתת okay. את ההקלטה למשטרה. אז בוא נפריד את הדברים. כלומר, כשבן כספית מקבל מידע, אודות תיק 1000, מילצ'ן וכל הסיפור הזה, מפרסם אותו, ואחר כך המשטרה פונה אליו. אגב, היום בשידור הוא אמר, מפעילה עליי תותחים כבדים, המשטרה, שזה okay. גם משהו שהייתי שואלת שאלות. המשטרה פונה אליו, והוא מוסר את המידע שקיים ברשותו, זה מקובל מבחינתנו. לא, זה לא מקובל בכלל. למה? למה? כי אני רוצה להזכיר, קודם כי, בגלל שבאתוס... אני מכירה מצט... אגב הרבה עיתונאים שמפרסמים מה שאומרים להם, בואו תיתנו לנו... לא עכשיו... מה זה הם אפילו עליי? בלי לחשוף מקורות, תיתנו לנו מידע, הם נותנים את המידע. מה זה הם אפילו? כי יש פה עניין כלילי. מה זה המשטרה אפילו עליי לתותחים כבדים? לא, זאת שאלה. אני אגיד לך איזה שם בן כספית מכיר מצוין, וגם כל הקולגות שלו, ג'ודית מילר. ג'ודית מילר הייתה עיתונאית בניו יורק טיימס, והיא הופעלו עליה התותחים הכבדים ביותר שאפשר להעלות על הדעת, על מנת שהיא תחשוף חיסיון עיתונאי, איימו עליה ב-18 חודשים מאסר, והיא העדיפה ללכת לכלא ולא לחשוף חיסיון עיתונאי. ולא לחשוף מקור עיתונאי, לשמור על חיסיון עיתונאי, ללכת לכלא, אישה לשנה וחצי בפועל. כן, לפחות. וזה מה שהיא עדיפה. זה האתוס של המקצוע, מכיוון שהיום אילה גרסטל יושבת עם בן כספית ומוצאת את עצמה מולשנת למשטרה, ומחר היא לא תסכים לשבת איתו, לא היא ולא אף אחד אחר, בגלל שככה הוא מתנהג. טוב. אז למה את מחייכת? הם שחטו פה את המקצוע, תכף נדבר על זה. ממש ככה. שחטו פה את המקצוע, אבל חכה, חכה. אני, בוא נגיד, תראה, בעניין הזה, אני שמה את זה בצד. אני מכירה עיתונאים שפרסמו דברים, יש פה עניין פלילי, הלכו נתנו את המידע, לא חשפו מקורות ולא זה, אבל מה שהם ידעו, בלי לחשוף מקורות, הם נתנו, כי יש פה עניין פלילי. אני שמה את זה בצד. הסיפור הגדול זה אילה גרסטל. זה הסיפור הגדול מבחינתי. אילה גרסטל, הוא משוחח איתה, אני לא יודעת, בתור חבר, בתור מקור, בתור, אני לא יודעת מה, 4 חודשים קודם לכן, היא פסקה בבוררות, בינה לבין שרה נתניהו, ראית ראש הממשלה, באיזושהי בוררות, לא נכנסת לדברים. אז אני לא יודעת מה היו היחסים ביניהם, אבל בשורה תחתונה הוא מקליט אותה, נותן את המידע למשטרה, לפני שהוא מפרסם אותו בתקשורת. לא, הוא עושה את זה כדי שאחר כך הוא יפרסם אותו בתקשורת, כדי שיהיה לו סקופ ביד. וגם זה מזכיר לי סיפור טוב.
שכתוב בספר, מי שקרא בטח ייזכר, לגבי הנסיבות של הופעת כותרות הענק יום אחד, בוקר אחד בתקשורת הישראלית, על כך שרשויות האכיפה בגרמניה פתחו בחקירת פרשת הצוללות. הנה זה מתרומם לנו סוף סוף. ואז מה התברר? מה התברר? התברר שאותן רשויות אכיפה בגרמניה, שכביכול פתחו בחקירת פרשת הצוללות, עשו את זה למה? מכיוון שפנו אליהם עיתונאים ישראלים ואמרו להם, למה אתם לא פותחים בחקירת פרשת הצוללות? זה סיפור גדול בישראל. אז הם, אז הם, אז הם אמרו, אוקיי, פניתם אלינו, אז, אז נכתוב את זה. אז נפתח בחקירה. פתחו בחקירה, הנה יש לנו כותרת. זה בדיוק אותה שיטה. זה בדיוק אותה שיטה. אבל כמו ששם הייתה שתיקה, אני אומר לך, אני חוזר עכשיו לעניין של בן כספית. בן כספית הוא החלק הקטן פה בעניין. בסך הכל, בסופו של דבר, בן כספית הוא אחד. למה כל הקולגות שלו רואים את העיקרון הזה, שעוד פעם אני אומר, באמת, אם יש עשרת הדיברות למקצוע העיתונות, אני חושב שחיסיון עיתונאי הוא בחמישה דיברים הראשונים. והנה הוא דרך עליו, בצורה הכי חמורה שיכולה להיות. מה זה השתיקה הזאת? מה זה צריך להיות? הרי קודם כל, יש פה שתיקה, אתה צודק, השתיקה פה מדהימה בעיניי ביום האחרון. לא, זה בושה וחרפה. ביום האחרון. זה רק מראה שאנחנו מדברים על אנשים שהם אקטיביסטים פוליטיים, שכרגע העמדה שלהם היא בתקשורת. זאת אומרת, את האקטיביזם שלהם, שהוא פוליטי, מלמעלה עד למטה, אין לו עצם אחת בגוף שהיא לא פוליטית לבן כספית, הוא עושה פשוט כרגע מתוך עמדה שעיתונאי שיושב ברדיו ויושב בעיתון אצל תקשיב, אני גם, גיל, אני מצרפת אותך לדיון, אני לא יודעת, אני תראה, אני לא עיתונאית, אני יש את תקשורת, אני לא מגדירה עצמי עיתונאית, אני היום, כשאני רואה היום את העיתונאים בישראל, אין לי מילה אחרת להגיד, אני בזה לאנשים האלה. הם שחטו את המקצוע במשך שנים, לנו לא היה פה, לימין לא היה פה פה. ישבנו מול הטלוויזיה, קיבלנו את ההנדסת תודעה, את הרפש שהם שפכו עלינו, ועכשיו אנחנו רואים את הדברים האלה שמתגלים, ואני עוד פעם לוקחת את זה, תיק 1270, אילה גרסטל, מדברת עם בן כספית, מספרת לו משהו שהיה איזשהו, הוצאה לכאורה איזו עסקה שהיא תמונה ליועצת המשפטית של הממשלה בתמורה לשהי תסגור את תיקי עיריית ראש הממשלה, היה שם איזה עניין עם תיק המעונות בזמנו וכולי. הכל כמובן בסוף יצא מזה כלום ושום דבר. אלי קמיר מקורבה של גרסטל נעצר, נלקח למעצר 8 ימים, ישב במעצר, שזה בכלל, אני עד עכשיו לא מבינה, הייתה שם לדעתי פחות משעה חקירה בכולל, והוא ישב שם במעצר. כל הסיפור הזה פשוט הסריח, פשוט באמת הסריח מכל כיוון. בן כספי במקום לפרסם, הלך, נתן את זה למשטרה, ורק אחר כך היה שם את אלשך. עם הסיפור, עם האלשך באמצע ועדת הפנים, כן, אני זוכרת את זה. כן, קם ויצא, קיבלתי פצק. יואב קיש היה עמד בראש ועדת הפנים וניהל את הישיבה, וישב שם אלשך. עכשיו, מה היה הסיפור הגדול עם אלשך? הוא גם, הרי היה דיון על, על, על האמירה שנשלחו חוקרים לראש הממשלה. על זה היה הדיון. והוא, והמשטרה רצתה שירדו לה מהגב, מה שנקרא, אז הם יצרו פה כותרת אחרת כדי להשתיק את הכותרת ההיא. דיברת על עשרת הדיברות. נו. ואתה מומחה להנדסת התודעה, כמו שאתה קורא לזה, ולספר, שזה שם יפה מאוד. אבל בדיברות הראשונות, כמו שאתה מכנה את זה, אני חושב שהעיתונות היא כלב השמירה של הדמוקרטיה. זאת אומרת, אני שומע את כל הדיון ביניכם, ואני אומר, רגע, יש פה עיתונאים, עיתונאים חוקרים, עיתונאים שמומחים במשהו, במישהו. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים ספציפית רגע על בן כספית, אז הוא באמת, בלי קשר לכלום, רגע, הוא מומחה לנתניהו, הוא כתב עליו ספרים, עוד מעט... כולם מומחים לנתניהו. יש מישהו מומחה לגנץ, יש מישהו מומחה לפרקליטות, יש מישהו מומחה ליועמ"ש. נתניהו כל כך הרבה שנים שכבר באמת יש דפוסים ואנשים שחיים את זה. אגב, גם עמית סגל הוא מומחה לנתניהו, והוא גם מבחינתו, הוא בדיוק עונה למה שאתם אומרים, זאת אומרת, אם אני מדבר על הנדסת התודעה, אז מבחינת איך שאני רואה את זה, עמית סגל הוא מהנדס גדול, עם דיפלומה, גם ברדוגו שאני אוהב אותו מאוד אישית. מתי ראינו את עמית סגל מסתבך בכזאת שערוריה? אני לא מדבר על סיבוכים ושערוריות. לא, אני אומר גם זה וגם זה. אני מדבר על הטקסטים. זה גם מצחיק, כי ברדוגו א', ברדוגו גם, הוא אומר, אני לא עיתונאי, אני פרשן פוליטי, וברדוגו אין לו את הכוח שיש לחבורה. הוא מהנדס נאמבר וואן, ברדוגו. ברדוגו לפחות מביא, אתה יודע, אתה שומע את העובדות, אתה שומע את האמירות, אתה יכול לקבל, לא לקבל, אבל נותן עובדות. רבו שאתה לך פרשנות, כאילו זה הטמפלט של יאיר לפיד, הוא נותן שם דברים על לא יהיו חיסונים וכו' וכו', הכל הוא מתבזה כל הזמן בפרשנויות שלו. מה אני אגיד לך? אני חושב שהעיתונאים, משהו התפספס בשנים האחרונות, אני חושב שהעיתונאים הם הסלבס. זאת אומרת, אם פעם הם היו
הדרך למקבלי ההחלטות, הם היום המשפיעים הגדולים. אני רוצה לענות לך, אתה אמרת שהעיתונות היא בעצם כלב השמירה של הדמוקרטיה, ואתה צודק. ובאמת העיתונות אמורה להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. לפני חודשים אחדים, אתר לבגץ ארגון העיתונאים, ארגון יציג של העיתונאים, אתר לבגץ נגד המדינה בדרישה לא להקן טלפונים של עיתונאים במסגרת המאבק בנגיף. למה? מכיוון שיש חובה עליונה לשמור על עיקרון החיסיון העיתונאי, והם קראו לו סכין המנתחים ביד המנתח. הם המשילו את זה, והם אמרו שאם ייפגע החיסיון העיתונאי, זה עלול לפגוע בדמוקרטיה ובשלטון החוק, ומילים גבוהות מפה ועד אמריקה. לפי זה, הם היו צריכים להקים משורותיהם עיתונאי כמו בן כספית אחרי מה שהוא עשה. מה אנחנו שומעים? אנחנו שומעים עם שתיקה, שתיקה שהיא גיבוי. וזה למה? כי גם הארגון הזה, כמו כל יתר הקולגות של בן כספית, אני חוזר לשתיקה המבישה שלהם, הם לא עיתונאים. הם פעילים פוליטיים שכרגע הם עושים את הפעולה שלהם דרך העיתונות. אם הם היו עיתונאים, זה היה אמור היה לעמוד בפני שיש מימין ומשמאל. אני אקח אתכם שלב קדימה, ועוד דבר, הסיפור הזה שבן כספית מוסר עדות בתיק 1000 לפני אישור יומש, ככל מה שאנחנו יודעים. ככל מה שאנחנו יודעים, לא היה אישור יועץ משפטי בעניין הזה. כן. המשטרה, אולי על דעת עצמה, אולי לא, אנחנו לא יודעים, קוראת לבן כספית וגובה עדות. אז זה עוד שאלה שתגיע אולי זה כבר בצד של בית המשפט, זה בצד המשפטי, לא בצד התקשורתי. נכון, וצריך להגיד אתמול, שאגב זה גם מתקשר לתקשורת, אתמול עורכי הדין של ראש הממשלה משיבים על כתב האישום ואומרים, יש פה 300 עניינים שאתם אומרים שהוא לא נשאל עליהם בכלל. על כתבות אוהדות, טענות חריגה, whatever, שהוא לא נשאל עליהם בכלל. ראש הממשלה לא נחקר על הדברים, אבל אתם מכניסים את זה לכתב האישום. מוזר מאוד, אבל לוקחת את זה שלב קדימה, גיל. כל הזמן אנחנו שומעים בתקשורת שיש עיתונאי ימין ויש עיתונאי. הם עיתונאים ואנחנו שופרות, הם עיתונאים ואנחנו ביביסטים, הם עיתונאים... לא, אני חושב ששופרות זה בגלל שיש... אני לא מאשימה אותך, חלילה, אני רק רוצה דיון. אני רק רוצה דיון בעניין הזה. הם כל הזמן אומרים לנו שיש אתיקה עיתונאית, הם כל הזמן אומרים לנו שיש חוקים, והם שוחטים את המקצוע. מבחינתם, החוקים כבר לא קיימים, הם עושים מה שהם רוצים, הם מדברים איך שהם רוצים, הם, אתה יודע, כל המהלך הזה עובד, באמת, אין חוקים, אבל אז, כשקורה משהו בימין, הם יצביעו והם יגידו, זה לא עיתונאי. אני רק רוצה להוסיף הערה. יש תוצאה לשחיטה הזאת של את המקצוע. אנחנו לפי נתונים שפרסם המכון לדמוקרטיה בשבוע שעבר, אמון הציבור בתקשורת בישראל הוא בשפל שלא היה כמותו, בשפל של כל הזמנים. אמון הציבור בכל הגורמים. אני מדבר איתך עכשיו על תקשורת. לא, בשפל שלא משפט, היה כמותו. הכל. זה בושה. אתה צודק בזה שזה סכנה משטרה, לדמוקרטיה. בית משפט, אין, לא אמון הציבור נשחק לגמרי. זה מה נכון? זה? אמון הציבור לגמרי נשחק. בבקשה. לא, הציבור לא מאמין לכלום. אז... ותצא החוצה לרחובות בסגר ותראה את זה. זה... תשמע, שאלה אותך על התקשורת. ברור. העניין של השופרות הוא חייב להיות חד צדדי. כי שופר הוא בעצם הצינור. זה כמו יוטיוב. מה זה יוטיוב? אני צינור. אוקיי. השופרות, הם מעבירים את המסר. נו. במרכז שמאל לצערי, בהרבה מאוד שנים האחרונות, אין מסרים. זאת הביקורת שלי על המרכז שמאל. גיל, בחייאת. אין מסרים להעביר. אין למי להיות שופר. שופר של מי? אתמול היועץ המשפטי לממשלה. של גנץ. אתמול היועץ המשפטי לממשלה יצא שקרן מכל הכיוונים. אין לי דרך אחרת להגיד את זה. הוא לא אמר אמת, האיש הזה, בעניין הטיסות. כותב גליקמן בטוויטר, הנה עוד פעם היועץ המשפטי וכו' וכו'. אתה יודע, הוא יכיל אותם בספין הזה, ראיתי עוד עיתונאים, אני לא אנקוב בשמות, שמתנצלים שהם לא הבינו את היועץ המשפטי לממשלה, קשקוש מוחלט, הם מתודרכים על ידי הפרקליטות, על ידי היומש, על ידי המערכות. בני גנץ, שר משפטים, התיק שלו שוכב בפרקליטות ירושלים. מי מטפל בדבר הזה? הוא שר המשפטים. סליחה, לא התיק שלו, התיק של הממד החמישי, הוא לא חשוד בתיק. סליחה, אני חוזרת בי. אבל הוא מעורב בחברת הממד החמישי. מי מטפל בדבר הזה? מישהו מדבר? ראית הדלפות בתקשורת על הממד החמישי? גליקמן ציית? גיא פלג דיבר? מישהו דיבר? עם ערוץ 20 ועוד תחנות נוספות שמזוזות עם הימין לא עוסקות בזה, אף אחד לא עוסק בממד החמישי. ואנשים... דווקא מדברים ודווקא יש ביקורת על הגוף. מי מדבר? עובדה שאני שומע את זה הרבה מאוד. איפה? וגם יש... אין. איפה שאני שומע. אין, לא נכון. אני לא שומע רק... איך אפשר להגיד שהם לא שופרות? וגם יש ביקורת גדולה על הגוף שמבקר לאן זה הגיע. אלשך היה מעביר פה מידע. אלשך לא קיבל סיקור אוהד. אלשך, האם אימא של הסיקור אוהד הוא קיבל בתקשורת הישראלית? היא של ביבי, מה זאת אומרת? למה שהוא לא יקבל סיקור אוהד? לא, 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 הסיקור האוהד שלו התחיל רק אחרי שהוא יתהפך. אם אתה כבר רוצה, אז נא לדייק.
הסיקור האוהד שלו, הוא היה, הוא קיבל סיקור עוין. מאוד. מאוד. שהוא שמן, שהוא מתנחל, כיפה. שיש לו שפם, שהוא מעל את ילדיו במו ידיו. אתה זוכר את כל התינופות שהיו עליו? אתה זוכר מה אמנון אברמוביץ' אמר עליו, כן? אבל once, ברגע שהוא התהפך על, על נתניהו, הופ, הסיקור הפך למה זה אוהד? לקקני. יתרוג מוחלט, למרות מה שהיא אמרה, שהוא הסתבך שוב ושוב ושוב בפדיחות שקר ש... אחר שקר. ותכף נדבר עם פיני פישלר, ונשמע ממנו על, על הבן אדם שמונה לסמפכל, שהוא גם קשור לפרשת ריטמן ו, וניצב צ... ורפק צדי, וכל הסיפור הזה עם אלשך, שגם אלשך, אלשך גיבה את ריטמן גם אחרי שבגץ טען שהמתלוננת נגדו צודקת. זה, בשום מקום זה לא היה... עד שהוא לא כפה עליו לנזוף בו. בשום מקום, הפמיניסטיות והארגוני הנשים בארץ לא היו מכילות את הדבר הזה עם רפק צדי, והם פשוט, זה באמת אישה שנרמסה, באמת. אז יש פה שופרות, והם עובדים שעות נוספות, אתה יכול לחלוק עליי. לא, אני חושב שאין מספיק מסרים בשביל שופרות. אבל אתה יודע מה? אני באה ואני אומרת, אני ימין, ואני, יש לי עמדות, אני מכבדת את כולם, מתראיינים פה מימין ומשמאל, תהילה פרידמן תהיה איתנו בהמשך השידור, יזהר שי התראיין פה אתמול, מיכאל ביטון התראיין פה השבוע, מרב מיכאלי וניצן הורוביץ מתראיינים אצלי, וכולם. אבל, ועדיין אני אומרת, עמדות ימין. הם כל השנים התחפשו, הם כל השנים לא סיפרו לנו מה העמדה שלהם. כל השנים, ואתה יודע, ואתה מרגיש את הבוז כלפי הימין דרך התקשורת הישראלית. זו התחושה שאני גדלתי איתה. אז אני ממש מרגיש את ההפך, ואני ממש מרגיש שאיפה שאני פותח, אני פותח גלי צהל, אז אני שומע את ברדוגו. אני בא לערוץ 20, אז אני שומע את ברדוגו. בסדר, אני פותח חדשות, אני רואה את עמית סגל. משהו, קצת, טיפה איזון אני מחפש ולא מוצא. וואי, וואי, וואי. אל תפתח הארץ וידיעות אחרונות, שלא תיבלע שם. יש לך חוש הומור וזה טוב? לא, זה אמיתי, זה אמיתי. אני אומר לך על שעות וערוצים ספציפיים. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל תפתח את המוסף של ידיעות אחרונות. ותבדוק מי כותב ראשון, ומי כותב שני, ומי כותב שלישי, ולמה הדבר הזה לא משתנה. את עמית סגל עכשיו קידמו לפרור, לפני השאר כמעט. קידמו, פורסם שסימה קדמון תהיה מספר 3, מאז שפורסם שסימה קדמון תהיה מספר 3, היא עברה לכותרת של ידיעות, היא לא כותבת יותר במוסף. כי קידמו את עמית סגל, אוקיי, אז בסדר. ולמה בכלל... יש חוקים. ולמה בכלל הביאו את עמית סגל לעיתון? כדי להציל את העיתון. אבל רצית שנסכם... כן, אני רוצה שנסכם, כי חייבים לצאת לסמות. יש לנו כאילו נטייה טבעית למקד את הסיפור הזה בבן כספית. לפי דעתי, בן כספית הוא לא הסיפור, הסיפור הוא השתיקה, שהיא בעצם גיבוי של כל הקולגות שלו. היא הדבר החמור יותר מאשר ההתנהגות שלו. ממנו אין לנו ציפיות, אבל מהם גם אין לנו ציפיות. אבל אם יש, אם אמורות להיות לנו ציפיות, זה מהם. והם? אני לקחתי את זה אישית קצת, כאילו, את כל הדיון, אז אני... ככה שלא יהיה חלילה איתך או משהו, הדיון הוא ענייני לחלוטין. אני פשוט, תקשיב, אני גדלתי את הדבר הזה, אני חייתי את הדבר הזה כל חיי, ישבתי מול הטלוויזיה, אולפן שישי, לא שמרתי שבת בילדות שלי, והייתי רואה את הדברים, והעשן יוצא מהאוזניים. עד לפני 5 שנים, אגב, 6 שנים, גם לא היה ימין מסורתי בתקשורת. היום אנחנו רואים חילוני מסורתי. לפני 5-6 שנים גם את זה לא היה. היה ציונות דתי, היה ימין דתי, שזה בסדר גמור, אבל זה לא כל הימין. לאט לאט דברים נבנים, אבל... אז אני באמת מרגיש שזה היה תהליך. ראינו אותו מול העיניים, כן. אבל הוא הגיע טוב. למקום הפוך. פרסומות, חברים. פיני פישלר מיד כאן איתנו. פרסום ברגעים אלה של עמית סגל, איציק שמולי לא מתמודד לראשות מפלגת העבודה, לא יודע לאן פניו. מפתיע? מפתיע. מפתיע. איציק שמולי הוא איש טוב, הוא איש ערכי, הוא איש, הליהוק המושלם לתפקיד שלו לשר הרווחה. אני מודה שכשאמיר ושמולי הצטרפו לממשלה, אני אמרתי מעל כל במה שאני נגד החיבור הזה, אבל לפחות שמולי יהיה שר רווחה. טוב, יש עוד כמה מתמודדים, אבל ככה לא פחות זה, אז אתה, מרב מיכאלי, ומעניין? לאן זה הולך? קודם כל זה מאוד מעניין, כן, אבל באמת מילה... אגב, עד יום 50 מישהו יכול להפתיע. יכול להיות שהירידה של איציק שמולי מהגלגל, לפחות במפלגת העבודה כמובן, יכולה להשפיע. כן, זאת אומרת, אנחנו שנייה מהבחירות שהן ביום ראשון, אבל עד יום 5 יש המון זמן. תמיד זה ככה בפוליטיקה. מעניין מאוד. טוב, פיני פישלר מצטרף אלינו. שלום. שלום, ערב טוב. אהלן, ממייסדי תנועת אומץ וקצין משטרה לשעבר ביחידה הארצית לחקירות הונאה. פיני, בוא נתחיל ככה סבב המינויים אתמול.
שכמובן מאושר על ידי שר לביטחון פנים אמיר אוחנה, אותו סבב מינויים של המפכ"ל החדש קובי שבתאי, צריך להגיד, ככה יש לנו את דוד ביטן, יכהן כסמפכ"ל, תת ניצב דורון תורג'מן, ימונה למפקד מחוז ירושלים, יש גם מינוי של עוזי לוי לדעתי, מחוז שי. כן, בוא נדבר, בעיקר דוד ביטן מעניין אותי לשמוע ממך. תכף נשמע על הכל, רק ברשותך טיפה משלי בים הכללי לגבי הדיון הקודם שערכתם. אני הקשבתי קשב רב ויש לי כמה דברים להעיר באלף ובעין. בבקשה. קודם כל, אדון אלשייך, שהמציא את הסיקור החיובי, אני מפנה את תשומת לבכם על אדם בשם ליאור חורב. ליאור חורב קיבל סך הכל 800 אלף שקל בשנה, ספק במכרז, אני המתלונן, אני מזכיר לכם. לתקופה של 3 שנים כדי לקדם ולפאר ולרומם אדם בשם רוני אלשייך. רוני אלשייך, אצלו בבית הייתה אילנה דיין בסלון ביתו, ושם אני מזכיר לך איך הוא התרברב על הכוסברה והשקרנים וכולם. כן, כן, כן. ובאותו דיון בכנסת שעד דיברתי עם התרגיל של גרסטל, זימנו אותי להעיד באותו יום בפני יואב קיש, יושב ראש הוועדה, כדי שאני אפרט על התלונה נגד אלשייך על אילנה דיין, ואז היסו אותי ואמרו, אתה לא יכול עכשיו לפרט מכיוון שתיפתח על זה חקירה. אבל מי כמוך יודעת שלא נפתחה חקירה נגד כן. רוני אלשייך, כדי למרוח אותנו גם כאן. כן. ועוד אני אזכיר לך את הממד החמישי. גם פרשת הממד החמישי, עד עצם היום הזה, עבדך הגיש את התלונה, נכון. וגם היא עדיין שם, מנדלבליט גורר ידיים ורגליים, ותקחי לזה שאת רוצה. כן, נכון. עכשיו לגבי המינויים במשטרה. כן. מה שעשו במינויים במשטרה, זה דבר שאני לא קונה. למרות שאני נאלץ לתת קרדיט למפכ"ל החדש, 100 ימי חסד. נכון. אני הרי התנגדתי למינוי שלו, אני הגשתי את ההסתייגות לוועדת גולדברג, היחיד שתמך בעמדה שלי, קוראים לו השופט אליעזר גולדברג. ראש הוועדה. והוא אמר בדיוק את מה שאני אמרתי על המפכ"ל הנכנס, שלדעתי אסור לו להיות דקה אחת מפכ"ל משטרת ישראל. מכאן בואי נתחיל. כן. עכשיו לגבי סגנו. סגנו, רק אתמול שלשום, הוציא השופט דוד רוזן דוח מצמרר, בסיפור אום אל-חיראן, נכון. שהיה מפקד מחוז, אני אגיד לך מי היה מפקד מחוז, קוראים לו דוד ביטן. הוא ניקה אמנם את שי ניצן, וניקה אמנם את מומי למברגר, אבל השופט רוזן בדוח קטלני נגד משטרת ישראל, כולל השקרים של השוטרים שם, ודוד ביטן היה מפקד המחוז. הוא קיבל מתנה, הוא קודם. לאן הוא קודם? למפקד מחוז תל אביב. אני לא מכיר הצלחה אחת של דוד ביטן שאפשר להצביע ולהגיד, וואלה, הבן אדם עשה משהו. לא מכיר הצלחה אחת. הוא זימן אותי לפגישה בלשכתו, ישבנו 2-3 שעות, ניסה לשכנע אותי בדברים, יצאתי מאוד מאוכזב, אני מאוכזב עד היום. לדעתי, האיש בן 61, בכל הכבוד, תודה רבה, בואו נרענן את סגל הפיקוד הבכיר. אני חייבת אבל לעבור איתך גם לעניין עם רפ"ק צדי, כי בבקשה? הסיפור הזה עם דוד ביטן, דוד ביטן... אני מלווה את רפ"ק צדי. היה... אני מלווה גם אותה. אני לא ידעתי על העדכון הזה, אוקיי. אז הנה את יודעת. הנה, השופט דוד רוזן עומד לתת תוך כמה ימים החלטה בעניין הקצינה צדיק. אני לא יודע מה יש בהחלטה, אני במתח בדיוק כמוך, אני יודע מה היא עברה שם. אצל ניצב דוד ביטן, כולל ההתעלפות, כולל העוזר שלו, ואני אומר לכם שהרדיפה הזאת, אחרי הקצינה צדיק, רב פקד צדיק, כשגיא ניר 5 שנים קיבל משכורת על חשבוננו, ועוול נוראי כלפיו, ומשכו את כתב האישום עכשיו מבית הדין למשמעת, והיא היחידה שהעזה להגיש תביעת דיבה נגד אחד שקוראים לו רוני אלשייך, בבית הדין לעבודה. שכינה אותה עבריינית, והוא מפעיל את כולם נגד רב פקד צדיק שהעזה, ביקשו ממנה, התחננו, אל תפחדי, אנחנו איתה, הגישה תלונה נגד רוני ריטמן. כן. מי נתן גיבוי לרוני ריטמן? עוד פעם רוני אלשייך. את מי זרק בית המשפט העליון מכל המדרגות? את שניהם. עוד פעם רוני אלשייך. כן. אני מראה לך... רק נגיד, פישלר, רק נגיד, אחרי שהיא הגישה את התלונה, היא נקראה לקצין בודק דוד ביטן,
ועברה שם באמת חקירה לכאן ולכאן, ציינת את ההתעלפות ואל תוך הלילה, ואז שחררו אותה והחזירו אותה. טוב, אלה הדברים. חנינה, אני לא יכולה עכשיו למסור עדות מלאה מכיוון שאני חש הרע. לא נתנו לה. כאילו מדובר בתיק רצח. מה קרה? את יודעת מה? אם אני הייתי חוקר את פרשת אום אל-חיראן, דוד ביטן היה יוצא רע מאוד. כי הוא לא היה בכלל באירוע, את יודעת את זה? מישהו שאל אותו עד היום למה לא היית באירוע? הוא לא הגיע לזירה? הוא לא הגיע לזירה בכלל, היה הסגן שלו. הוא לא הגיע לזירה. מדהים. אני לא בטוח שהשופט רוזן יודע את זה. אז איך, אז אתה יודע, גם השר אמיר אוחנה חותם על המינוי הזה. אני אומרת לך, אני לא ידעתי על אום אל-חיראן, אבל הסיפור עם רפ"ט צדיק, ברגע שפורסם הסיפור של דוד ביטן הוא סמפכ"ל, זה פשוט, אני הזדעזעתי מהעניין הזה. אני לא מבינה איך לא קרה כלום עם הקצין בודק הזה. מה עושה אוחנה? לוקח את ניצב יורם סופר מהדרום, ועושה הצרכה, שם אותו במחוז חוף, לוקח את מחוז חוף, פקד המחוז, שם אותו במחוז הדרומי, סגל הפיקוד, עמי אשד, שמעת על, על הביטוי הזה, כן, עמי אשד? כן, כן, מפקד כן. מפקד מחוז מרכז? בטח. הוא הולך להיות פה אצלי בתל אביב, מפקד מחוז... תקשיבי טוב, פרשת המחדל בכביש 6, זה עמי אשד. ניחוס החנייה הפרטית שלו שאני חשפתי בכפר סבא, זה עמי אשד. זוכרת? בטח. עמי אשד... רגע, פרשת משפטים בושה. נכון. שאנחנו חשפנו עם דוח השופט רוזן, זה עמי אשד. אוחנה, כתב מכתב לעמי אשד. תן לי הסבר מה קרה. עד היום הוא לא נתן לו. מה? מה המתנה של אוחנה? עמי אשד לא ישיב? עמי אשד לא ישיב לשר? הוא לא ישיב לו. הוא לא ישיב לשר. עד לרגע זה. והוא ממנה אותו למפקד מחוז תל אביב. אין לי מילים. בואי נספר לך עוד סוד. כן. מחש סגרה את התיק, מחש סגרה את התיק לעמי אשד על ניחוס החניה בכפר סבא. כן. אני הגשתי ערר למחלקת הערערים בפרקליטות המדינה. זה תיק פלילי שהוא פתוח בהליך של ערר על ניסיון לפחות לקבלת דבר במרמה. אני אומר לך שעמי אשד לא יכול לקבל תפקיד כזה. ואני אוהב את השר אוחנה. ויש לי ביקורת קטלנית עליו. גם לגבי מינוי המפכ"ל, וגם לגבי כל המינוי סבב. עכשיו תראי עוד משהו. תת ניצב במשטרה, מפקד מרחב קדם, תפקיד ראשון שלו, דרגת ניצב, ישר מפקד מחוז ירושלים? מה בוער? קודם כל תן לו לעשות תפקיד של ניצב, פחות קדנציה. מחוז ירושלים זה המחוז הכי מורכב במדינת ישראל. מה אתה ממהר לתת את מחוז ירושלים? כן. אני מודיע לך, אני נותן, צריך להיות תוגנים. כן. אני נותן 100 ימי חסד, בגלל ערוץ 20 אני מוסיף עוד מע"מ, עוד 17 ימים. כן. 117 ימים. כן. הולך להיות פה פלופ בינלאומי. בינלאומי. ולואי דה פינס לא יכתוב ספר, הפעם יכתוב ספרים כבר. טוב. ועוד לא הגעתי לדבר על השב"ס. פיני פישלר. עכשיו תראי. רגע, כן, לסיום, תסיים. כן, בבקשה. את רואה את זה? רואה. זה דוח שקיבלתי היום על... על אירועי הרצח במגזר הערבי. היום, היום, מכל הניצבים שדיברנו, תקשיבי טוב. כן. מ-2016, קרוב ל-50 מקרי רצח במגזר הערבי. כן. עד 2020, 100 מקרי רצח. וואו. שאלה הבאה ששאלתי, מה שיעור הפיינוחים של התיקים? מה קיבלתי מהמשטרה? זה לא אנחנו, זה תפנה לפרקליטות. משטרת ישראל... לא יודעת לתת לי תשובה, משהו פענוחי תיקי הרצח שלה. את מבינה מה זה פשיטת רגל? לא להאמין. השר אוחנה רדום, נרדם. טוב. פיני פישלר, תודה על הדברים האלה. תודה רבה. אמון הציבור, אה? לא, את מבינה לאן הדברים האלה הולכים? זה באמת, זה לא הכל פוליטי, וזה לא... זה לא פוליטי בכלל. אגב, לדעתי, אם תבדוק את העמדות הפוליטיות של פיני פישלר, לדעתי, הן לא מתכתבות עם שלי, להערכתי. אני לא יודעת. כן, יש לו ביקורת על כל הצדדים. אבל, כן. ואין מה להתפלא שהציבור לא מאמין לאף אחד, עושה מה שהוא רוצה, נוסע בסגרים. כן, אבל יש איזה עניין שאתה יודע, במיוחד במשטרה, יש כל מיני דברים שנחשפנו אליהם, יש המון גם דברים שלא נחשפנו אליהם. וכל הזמן, במערכות האלה בכלל, חוץ מגם פרקליטות, גם ביום השיעה, גם בכל הזה. אתה יודע, הוא קרוב להוא, והוא קרוב להוא, והוא ממנה את ההוא, וכל הסיבובים האלה, והם מחליפים תפקידים. צריך לדבר על הדברים באופן ענייני.
אני לא יודעת, קובי שבתאי נותנים לו, נותנת לו באמת ההצלחה, אמר פישלר 117 ימים, אבל דוד ביטן, אנחנו נתקלים בשם הזה, אגב, ביטן עם טף, בשונה מחבר הכנסת, דוד ביטן. אנחנו נתקלים בדבר הזה כל הזמן, אני הייתי שואלת הרבה שאלות בעניין הזה, אבל עוד נמשיך לעקוב. דבר אחד יש לי להגיד לזה, לא הרבה שאלות, יש המון שאלות, אבל אם הייתי ממצא את זה לדבר אחד, ב-76, 77, ככה זה נראה. וככה נפל השלטון של מפאי. אנחנו 40 שנה אחרי, וזה עוד פעם נראה ככה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים אליכם עם עוד עניינים. חזרנו, חברת הכנסת תהילה פרידמן, כחול לבן מצטרפת אלינו, שלום. שלום יערה. איתך אנחנו רוצים לדבר על הדרכון הירוק. ועדת חוקה תתכנס מחר, נכון? תדון בעניין הזה. בואי, קודם כל, מה עמדתך? דרכון שיאפשר, בוא נגיד, איך קוראים לזה המשפטנים? חופש תנועה למחוסנים. קודם כל, אני מקווה שהוועדה תדון בזה מחר. זה קצת תלוי בהחלטות ממשלה היום. כן. עקרונית, אני בעד. זאת אומרת, אפילו, לא רק שאני בעד, אני הייתי מרחיבה את התחומים שבהם זה תקף. למשל, כרגע מדובר על, בעיקר על פעילות תרבות, אני חושבת, וחלק ממסחר, אבל אני חושבת שלמשל, בתי תפילה צריכים גם להיכנס. עם מי ש... אני חושבת שזה יכול להיות תמריץ באוכלוסיות שהיום פחות מתחסנות. ואולי אם נגיד שמי ש... מי שיתחסן יכול להיכנס ולהתפלל בתוך בית כנסת, ומי שלא יתפלל בחוץ, אז אולי זה יהיה תמריץ להתחסן. וכעיקרון אני תומכת בדבר הזה, אני חושבת ש... אז יש פה איזה עניין משפטי שלא לגמרי מסכימים עם העניין, מבחינה חוקית, ככה טוענים, לפחות ממה שאני קוראת במשרד הבריאות, המשפטנים טוענים שלאפשר חופש תנועה או להגביל חופש תנועה של אחרים במקרה כזה, זה משהו שמעולם לא קרה וצריך לדון בעניין הזה. אז גם אני קוראת את הטענות האלה. תראי, אני חושבת שזה קצת שאלה של תחום, למשל, האם נסרב לאפשר לאדם שלא יתחסן לעלות לאוטובוס? כן. זה פגיעה רצינית מאוד, נכון? נכון. ואומרים המתנגדים, תשמעו, אתם כאילו מטילים בעצם סנקציות סופר חריפות על אנשים שלא רוצים להכניס לתוך הגוף שלהם חומר, שלא, אני לא צריכה לספר לך את כל כן, ההגנה. כן, כן, ברור. הסתייגות מהחיסונים. אז מה שאני רוצה להגיד זה שיש פה איזה מערכת איזונים, אני לא חושבת שאפשר להכיל את הדרכון על כל דבר. מצד שני, אני חושבת שיש תחומים שהוא יכול להיות תמריץ מאוד מאוד חיובי. ולכן אני חושבת שאני צריך לשקול שיקולים כמו, האם זה שלילה מוחלטת. למשל, בואי נחזור לדוגמה של בית כנסת. אני לא מונעת מאדם להתפלל. אני לא יכולה לומר רק מי שיש לו דרכון ירוק יתפלל. אני כן יכולה לומר רק מי שיש לו דרכון ירוק יוכל להיכנס לתוך בית כנסת. זה נראה לי סביר. אז כאילו יש פה כל מיני שאלות של איזונים כאלה, ואותם נצטרך לשקול. טוב, וגם מעל הכל בריאות הציבור בעניין הזה, וגם חזרה לשגרה שלנו, של אזרחי מדינת ישראל. כולנו כבר רוצים... אתמול ראיתי את הנתונים של ירושלים. נגיד לגבי צוותי הוראה, רק 22% מצוותי ההוראה התחסנו, בחינוך המיוחד 27%. זה מאוד מאוד נמוך, ממש. כן. אנחנו יודעים שיש לנו בעיה קשה, בעיקר במגזרים ספציפיים, אבל לא רק. זאת אומרת, במגזר החרדי ממעטים מאוד להתחסן, וזה בניגוד ל... את יודעת, שם מוקד התחלואה הכי הכי גבוה, זה באופן ממש אבסורדי, וגם במגזר הערבי. יש לנו בעיה קשה, אנחנו צריכים למצוא תמריצים לדבר הזה, כי זה באמת שאלה של בריאות הציבור. טוב, אז את אומרת, מחר, האמת שהיום הייתה צריכה להתקיים הוועדה, נדחתה כנראה למחר, ועוד נראה... לאן זה ימשיך? כן, ויש לי איזו הרגשה שהיא עוד תידחה. אוקיי. סביב המצב כרגע, אני גם אגיד לך את האמת, כרגע כשאנחנו בניסיון בלימה, או לא מספיק בניסיון לטעמי, בלימה של הגל הקשה ביותר שהיינו בו, אז באמת יש דברים דחופים יותר, למשל לי באופן אישי. מה זה לא מספיק לטעמך? היית, בוא נגיד ככה, את מצדדת בהמשך הסגר אולי אפילו יותר ממה שמדברים כרגע, 10 ימים עד שבועיים? אני מצדדת בהמשך הסגר, ובלבד שהוא לא יימשך כמו שהוא עכשיו. שוב, אני מספרת לך שהייתי אתמול בסיור בירושלים, ראיתי מוסדות חינוך פתוחים. כן. וזה מוסדות חינוך שהמדינה מממנת, או ישירות או באמצעות העירייה. אנחנו מדברים... חברת הכנסת פרידמן, יצא לך לבקר גם בחברה הערבית?
תראי, הסיור שלי היה בירושלים, בירושלים, מזרח העיר אין בו התפרצות תחלואה, אני אומרת את זה בזהירות. במזרח העיר אין התפרצות תחלואה? אני מכירה נתונים קצת אחרים. אני אראה לך את הנתונים, okay. נכון לאתמול, אין. גם הסיור שלי ככה היה הרבה במיקוד כחברת ועדת חינוך, אז התמקדתי הרבה בגילאים הצעירים, גם המוטציה האחרונה יש, היא פוגעת, לא יודעת אם פוגעת, היא מדביקה מאוד okay. ילדים. Okay. יש בירושלים כרגע 4,800 ילדים חולים, זאת אומרת עד גיל 18 זה מספר עצום, 80% מהם הם מהחינוך החרדי. כן. אז הנתונים הם חד משמעיים, וזה שהמדינה לא אוכפת, את הדבר הפשוט ביותר, לשלול תקציבים ממוסדות פתוחים. טוב. המדינה בעצמה מממנת הפרת חוק. אני בעד אכיפה בכל המגזרים, אני איתך בעניין הזה, חייבים לאכוף. אני רוצה, פשוט יש לנו עוד זמן קצר, אבל אני רוצה ככה שאלה על פוליטיקה בכל זאת. את ממשיכה בכחול לבן? כן. כן. האם, בוא נגיד ככה, האם הציעו לך מפלגות שמזוהות עם הציונות הדתית, אולי עם הימין, האם הציעו לך להצטרף? כן, הצטרפתי. מי? אם כבר פתחנו? לא. לא? זהו שלא. אוקיי, בסדר גמור. אבל את נשארת נאמנה לבני גנץ, נשארת בכחול לבן. אגב, אם יש, אם יהיו ייחודים, אז סיכוי גבוה שאת תדחקי למקום מאוד נמוך. את לוקחת את זה בחשבון? תראי, אם יהיו ייחודים, זה כבר תהיה שאלה בפני עצמה. כי זו שאלה של מי, וכאילו, זה משנה את התמונה. אני נשארת נאמנה על הרעיון הזה של מפלגת מרכז, שאני חושבת שהוא דבר חשוב, מרכז וכתחילה, לא בתור איזה נקודת אמצע בין ימין לשמאל, ולפוליטיקה לא מגזרית, לא ממלכתית, שבאמת שמה את ישראל לפני הכל. כן, בהחלט. אוקיי. חברת הכנסת הילה פרידמן מכחול לבן, תודה, נמשיך להתעדכן, נמשיך גם לדון בקורונה, מעניין מאוד. תודה. תודה רבה. גיל ויילין, אנחנו לקראת סיום. זה קטע שאנשים באמת מאמינים במפלגות מרכז, ואת שומעת אנשים רציניים שבקיאים וזה, ומאמינים במפלגות מרכז, זה מפלגות אווירה. הן קמות בשנייה, הן כוכבות בשנייה, והן מתות בשנייה. אני, תראה, אני יודעת שמנסים למחוק פה את הימין ואת השמאל בשיח במדינת ישראל, אני עדיין מאמינה בימין ושמאל. גם אני. אני חושבת שזה קיים, אני לא כל כך מאמינה במרכז, אבל רוב הפוליטיקאים אומרים שהם מרכז, אז אני חושב שזה פחד. אני חושב שזה פחד, אני חושב שהם בורחים מלהביע דעה, אני חושב שהם מפחדים מזה שיגידו להם שהם ימנים או שמאלנים בכלל, חס וחלילה. ומרכז זה מילה מכובסת בשביל לא להגיד מה הם חושבים. טוב. גיל ביילין, יום ראשון, בהצלחה גדולה. תודה רבה. נראה אותך פה אחרי וכל תפקיד. בהצלחה גדולה, אנחנו סיימנו להיום, נפרדים. אחרינו, מהדורה מוקדמת עם ליטל שמש, רעיון מיוחד עם גדעון סער, יושב ראש תקווה חדשה, תישארו איתנו, ואנחנו נתראה, נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00.